האם אכילת קטניות בריא? האם אכילתן עשויה לצמצם את הנטייה למצבי חולי שונים? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. קטניות מכילות אחוז גבוה יחסית של חלבון. קטניות מכילות גם רמה גבוהה של ויטמיני B, של מינרלים כמו למשל ברזל, אבץ ומגנזיום. חלק מהקטניות מכילות פוליפנולים ונוגדי חמצון חזקים אחרים, הודות לפיגמנטים שלהם. למשל, בשיעועית שחורה ובעדשים שחורות יש רמה גבוהה, רמה טובה של אנטוציאנין, שהוא פוליפנול שיש גם בפירות יער. הקטניות מכילות גם כמויות גבוהות של סיבים תזונתיים שקשורים למניעת מחלות רבות, החל מהצירויות וצמצום הנטייה להתפתחות מחלת סוכרת, סרטן, מחלות לב וכלי דם ועוד. וכעת בקצרה להיבטים הבריאותיים של הקטניות על מערכות הגוף השונות. למשל, צריכת קטניות מסייעת לשמור על בריאות המעיים, וזאת עקב השיפור בהרכב המיקרוביום שלנו, שהם למעשה אותם חיידקים ידידותיים ששוכנים בבטן שלנו, בנוסף להפחתת מדדי דלקת. עלייה בייצור חומצות שומן קצרות שרשרת שמיוצרות בגופנו כאשר החיידקים הטובים במעי מפרקים את הסיבים שבמזון. הן משמשות גם כמקור אנרגיה מרכזי לשכבת התאים שעוטפת ומרפדת את המעי שלנו. צריכת קטניות מסייעת לצמצם את הנטייה להשמנה ושמירה על BMI והיקף מותניים תקינים ושיפור בתחושת שובע ארוכת טווח. צריכת קטניות מסייעת לשמור על בריאות הלב וכלי הדם על ידי צמצום רמות הכולסטרול, ה-LDL כולסטרול, אותו נסע של כולסטרול שמעביר את הכולסטרול מהפריפריה ושותל אותם בעורקים ובכלי הדם. צריכת קטניות מפחיתה את לחץ הדם, הנחשב לאחד מגורמי הסיכון להתפתחות מחלות לב וכלי דם. צריכת קטניות מפחיתה את מדדי הדלקת, כפי שציינתי, ומצמצמת את חמצון הכולסטרול, וכידוע כולסטרול LDL מחומצן שוקע ביתר סט בעורקים, וכך למעשה מחיש טרשת עורקים. צריכת קטניות מסייעת לאיזון מחלת הסוכרת. אכילת קטניות מסייעת בביסות רמות הסוכר בדם, וזאת עקב האינדקס הגליקמי הנמוך שלהם. כלומר, שקצב חתירות הסוכר מהמעי למחזור הדם יהיה איטי והדרגתי יותר, למשל בהשוואה לאכילת דגנים. כך אכילת קטניות מסייעת לביסות רמות הסוכר בדם וצמצום הנטייה למצבים של היפר והיפוגליקמיה, רמות גבוהות ונמוכות של סוכר בדם. וכך גם מפחיתים את רמות HbA1c, ההמוגלובין המסוחרר או המוגלובין A1c, וכמובן כל האמור כאן הוא על רגל אחת, ואם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.